שממשיך בשחור מגיע להר ישי, המשמעות מגיע למצוק העתקים. מצוק העתקים זה כבר מדבר יהודה. זאת אומרת, אנחנו עכשיו ממש על התפר שבין מדבר יהודה לבקע ים המלח. אוקיי? אנחנו לא ממשיכים למעלה, אנחנו לא עולים למצוק העתקים. הכיוון שלנו הוא בגדול שם. זאת אומרת, אנחנו נפנה עכשיו בשביל האדום, יש לנו עוד מעט, עוד קצת של עלייה, אני מתכוונת, מעט עלייה, ואז אנחנו ממשיכים במישור בתוך הקניון, כמו שהסברתי קודם. מה שרציתי להראות לכם זה את מה שמאחוריי, כל השטח הזה שנמצא. קודם כל, אנחנו אומרים שזה בקע ים המלח, ואנחנו כולם מכירים את המושג וזה ברור לנו. מה שאנחנו גם רואים, שכל החלק שקרוב לים נטוש. כל החלק שקרוב לים נטוש בגלל תופעת הבולענים שהתחילה לפני עשרות שנים והולכת ומחמירה כל הזמן. עכשיו, איך נוצרת תופעת הבולענים? יש פה מישהו שיכול להסביר לי? יותר מים. לא, גם מים שואבים מצד אחד מים למעלה, מים למטה. אוקיי. אז אני אגיד בקול רם את מה שהחברה אמרה. מצד אחד המפלס של ים המלח יורד, זאת אומרת המים המלוחים יורדים, מתאדים. איפה שאין מים מגיעים מים מתוקים שירדו בערי יהודה וחלחלו והם יוצאים כאן מתחת לאדמה. מה שיש מתחת לאדמה בעצם זה שכבה של מלח. ומה עושים מים מתוקים לשכבה של מלח? ממיסים, נכון. ואז בשלב מסוים נשאר הקרום העליון, הקליפה העליונה של האדמה, בשלב מסוים היא קורסת וככה נוצר בולען. הבולען הכי גדול, הגודל שלו, קוטר של 25 מטר, עומק של 11 מטר, לא נעים, בקיצור ולעניין. אז יש בולענים יותר קטנים, יותר גדולים. האזור הזה ככה, הייתה תחנת דלק, אני זוכרת בתור בחורה צעירה או אישה צעירה, הייתי באה עם הילדות שלי ועושה כאן קמפינג, היה משטח לאוהלים, הייתה כאן מסעדה, בית אירוח, היה פה ממש קומפלקס רציני. כל זה והמטעים, הכל בוטל בגלל הנושא הזה של האדמה הלא יציבה והבולענים. אז זה מה שאנחנו רואים היום. גם חוף הרחצה של עין גדי בוטל בגלל זה? איפה הבולען הגדול? למה קוראים לשביל צפית? תפתח שתגידי. נכון. כשאנחנו נגיע אני אסביר. מה? איפה הבולען הזה? איפה מה? לא רואים אותו פה. לא רואים אותו פה. טוב. כולם הורידו דופק? כולם שותים? זה חשוב מאוד לשתות היום בכל רגע. להר ישי, היינו רק חלק. עכשיו אנחנו הולכים בשביל צפית. אלה שהולכים בנחל לא קשורים אלינו. נמצאים בשביל צפית. עכשיו, למה שביל צפית? בדרך רון אסף בשבילי כמה אבנים שהם בעצם מאובנים. בסדר? זה מאובנים. המאובנים האלה נקראים מאובנים מנחים. מה זאת אומרת? כשאני פוגש את המאובנים האלה, אני יודעת שאני נמצאת בתקופה מסוימת. והתקופה הזאת היא תקופה שבין 90 למיליון 100 שנה. בסדר? ל-100 מיליון שנה. בין 90 מיליון שנה ל-100 מיליון שנה. זאת תקופה שנקראת כנומן טורון בפי הגיאולוגים. עכשיו,
כל מקום שאנחנו מוצאים את המאובנים האלה, אנחנו אומרים, אוקיי, כרגע אנחנו מסתובבים בשכבה שנוצרה לפני 90 עד 100 מיליון שנה. אז זה המאובנים המנחים האלה. עכשיו, למה קוראים להם צפית? לראשונה תמיד נותנים שם לפי המקום שבו מוצאים בפעם הראשונה את הצורה המסוימת. את הצורה המסוימת הזאת מצאו לראשונה בנחל צפית. ואז בכל מקום שימצאו את האבנים האלה יגידו, אוקיי, אז כאן אנחנו נמצאים בתצורת צפית. זה אומר שהשכבה הזאת נוצרה לפני 90 עד 100 מיליון שנה. בסדר? אז אנחנו בשביל צפית, החל מאיפה שהתחיל השביל האדום וממשיך הלאה. רוצים אוכל? בוודאי. מצאו את זה בנחל צפית לראשונה. חברים, אנחנו מתקדמים. אתם רואים שם הנחל. אז אנחנו תכף נגיע לנחל ונלך בתוכו. זה החלק היבש, החלק הקניוני. חלק היבש. השלישי זה עין שולמית, והרביעי מעיין עין גדי. ארבעה מעיינות שנותנים 3 מיליון קוב מים לשנה, שמה שהסתבר עם השנים, שבכל זאת כל הצמחייה וכל בעלי החיים נעלמים. למה? כי התחילו להכניס את המים לבקבוקים, בקבוקי עין גדי. היו סכסוכים בין הירוקים, תביעות וכו' וכו'. הגיעו לפני 15 שנים להסכמה, מעין אמנה, שאומרת שהם שואבים רק חלק מהמים לטובת עצמם. הם אמרו, אנחנו פה קיבוץ, אנחנו יושבים פה 149, יכולנו לעשות כאן גידולים ויכולנו לצרוך את המים כדי לגדל חסה או whatever, אז אנחנו צורכים את המים כדי להכניס לבקבוקים.
אז הגיעו איתם לאיזושהי פשרה, שחלק מהמים באמת הם שואבים לטובת עצמם. יש להם שם את הגן הבוטני, שזה נחשב גן בוטני ברמה בינלאומית. אז הוא כולו עשוי מסוקולנטים, זאת אומרת מצמחים שלא צורכים הרבה מים בעיקרון. אז הם אומרים, אוקיי, אז אנחנו משתמשים במים בכמות מסוימת, ולזה, לפשרה הזאת בעצם הגיעו איתם. זה בתוך השטח של הקיבוץ? מה? המעיינות. לא, זה לא בתוך השטח של הקיבוץ. אגב, אני רק רוצה להגיד לך במאמר מוסגר, כן. שזה מבחינה רגולטורית, זה קשקוש מוחלט, כי הם לא יכולים להשתמש במים האלה. המים האלה זה רכוש הציבור, הם צריכים להגיע למקורות. אני יכולה להגיד את זה כמעט על כל דבר שבו מישהו נמצא ליד משהו. תראה, אני בסך הכל מספרת על מצב נתון. אוקיי. זה המצב הנתון. הם ישבו כאן מ-49, כנראה שבהתחלה לא שמו לב, בהתחלה היו קצת בקבוקים, העסק הצליח, זה התפתח יותר ויותר ויותר, עד שקלטו בעצם שכל הצמחייה פה מתייבשת, שאי, משהו קורה, ורק אז נפל הסימון והתחילו כל התביעות וכל הסיפורים האלה. עכשיו, אם כבר אתה מדבר על הנושא של מים שחייבים לעבור דרך מקורות, אתמול בלילה חזרתי מרמת הגולן, ושם אני מספרת את הסיפור שכשהתחילו להתיישב מרום גולן, הקיבוץ הראשון היה ב-68, ובהמשך באים עוד התיישבויות, והם צריכים מים, ובשלב הראשון מה הם עושים? הם שואבים מים מהכינרת. ואז אמרו, רגע, מה ההיגיון בעצם שיורדים המים עד לכינרת, המים של הנחלים? אגב, מה שלא אמרתי ובמאמר מוסגר, שליש ממי הכינרת נובעים מהנחלים של רמת הגולן, אוקיי? ואז אמרו, מה ההיגיון שהמים מגיעים עד לכינרת ואנחנו צריכים לבזבז חשמל אנרגיה להעלות אותם חזרה? ועשו 22 מאגרי מים. ומוסכם על המדינה, זאת אומרת. זה עובר דרך מקורות. לא עוברים דרך מקורות. אז מי מטפל בזה? לא דרך מקורות, יש להם את מפעל המים שלהם, של רמת הגולן. יש להם את מפעל המים, בוודאי שזה מוסדר. לא, תאגיד מים, יש לו רשות לעבוד בדיוק במקורות, זה לא משנה, הוא תף פי שלהם. לא, כאילו, אוקיי. אני מבין מה את אומרת. אתה מבין? פה זה שוד, פשוט תגידי, כאילו במילים אחרות זה שוד של אחר שלי. אני אישית, תקשיבו, התרומה הקטנה שלי זה שאני לא קונה מי עדן. גם אנחנו לא. מי עדן. אין גדי, סליחה. זו התרומה הקטנה שלי. אבל כשאני עומדת כאן, אני צריכה לספר את הסיפור, כאילו מה הייתה טענה של כל צד, ומה נסגר בסופו של דבר. וזה מה שנסגר בסופו של דבר. אז זהו, אז יש לנו את השמורה המדהימה הזאת, שאמרתי שיש בה ארבעה מעיינות, ובעצם שני נחלים. הנחל האחד זה נחל דוד, שעשינו את הקטע היבש הקניוני שלו. בסוף, בהמשך, אנחנו נרד לחלק הרטוף שלו, שממנו נצא מהשמורה. והנחל השני, שהוא יותר דרומי, זה נחל הרוגות, ששם יש את הבריכות לכל אורך הדרך. גם קסם של מקום. כן. מה זה פה, מה שיש פה למטה? המיצד הזה? למטה? יש מקדש קלקוליטי, אנחנו נעבור שם, ואתם זוכרים בבוקר אמרתי לכם, תראו את הכלים שהיו שם בחלון. כן, זה משם? זה לא משם, אז אני אספר כשנגיע לשם. כולם נחו, כולם שתו, הכל בסדר? ב-1962 מוצאים כאן את השרידים של המבנה. עכשיו אני צוחקת שכל פעם שאני מגיעה לפה אז המקדש יותר בנוי. אבל כשבהתחלה ב-62 הם מוצאים ממש שרידים, אוקיי? ומתוך תקדימים שהם רואים במקומות
במקומות אחרים, אז הם מגיעים למסקנה שזה מקדש קלקוליטי. מה זה קלקוליטי? אז... לא. קלקוליטי זה מתקופת שהתחילה הנחושת. הנחושת. קלקוס זה הנחושת. בסדר? אז בתקופה שהם התחילו לעבוד עם נחושת, אז קוראים לזה קלקוס. זה התחיל ב-5800 לפני הספירה, נגמר בערך ב-3500 לפני הספירה. זאת אומרת שהמקדש הזה הוא לפחות לפחות בין 5500 שנה. בסדר? אז לגמרי במקרה, או שלא במקרה, בדיוק אבל באותו זמן, הם מוצאים 12 קילומטר דרום מכאן, יש את נחל משמר, מוצאים בנחל משמר מערה, שקוראים לה מערת המטמון, במקרה או שלא במקרה, אני צוחקת כמובן, קראו לה ככה אחרי שמצאו את מה שמצאו, הם מצאו שם 429 קהילים מנחושת, אתם ראיתם בחלון, בתצוגה, אוקיי, של הבית ספר שדה, אתם ראיתם כאילו פריטים מייצגים, אז הם מוצאים שם 429 קהילים מנחושת, ועוד פריטים בודדים שעשויים משנהב. עכשיו, זה אומר לנו כמה דברים, זאת אומרת, גם היה להם פה את הנחושת, הם עשו כל מיני קהילים יפים, וגם היה להם שנהב. עכשיו, אנחנו שואלים את עצמנו, יש פילים בארץ ישראל לפני 5500 שנה? כן. לך תדע, לא יודע. היו. אבל אולי זה, סימן לסחר. מצאו במערות האדם הקדמון באזור חיפה, גם. כן, אבל בחיפה, לא פה. שנבים. שנבים. אבל לא פה, בחיפה. אבל, אז אני אומרת, אז יש סימן שאלה. הם צדו שם. יכול להיות שזה מעיד על סחר? יכול להיות, נכון? כל יכול להיות. אנחנו לא יודעים, לא יודע. עד שלא נשאל אותם. אוקיי. אז בכל מקרה, מה שהחוקרים בניסיון לחבר, התחילו להגיד, יכול להיות שכשהם נטשו את המקום הזה, הם לקחו איתם את הכלים, והם שמרו אותם במערה שנמצאת 12 קילומטר, בנחל 12 קילומטר דרומה מפה, אוקיי? וברגע שהם מצאו את המערה הזאת עם כל הכלים, עם כל הדברים, קראו לה מערת המטמון. אז זה לא היה במקרה. זהו. עכשיו... כמה מזה משוחזר? כמה מטומטם? מהאתר הזה, כמה משוחזר? יש קו שחזור, אני לא ראיתי קו שחזור. הרוב משוחזר, הרוב ממש משוחזר. ששם בפנים, ראיתם כמו במה כזאת, זה כאילו שם בפנים זה הקודש הקודשים, החלק היותר קדוש, שם בפנים ויש מין במה כזאת, כמו מזבח. עכשיו, מה שרציתי להראות לכם. דיברתי על ארבעה מעיינות, נכון? כאן נמצא מעיין שנקרא מעיין אל גדי, כאן למטה. רוב הזמן הוא מין זרזיף כזה, של בקושי להרטיב את כפות הרגליים. ואנחנו לא נבזבז זמן כדי לרדת אליו, כי אנחנו רוצים את השוס האמיתי, שזה מערת הדודים. מערת הדודים, יש לנו מין ירידה, היא לא תהיה כמו שעברנו קודם, אבל יש לנו מין ירידה, שגם לאורך הירידה יש בריכות. אני אומרת לכם, אנחנו נרד למטה ונעל... לא להיכנס לבריכות. מה, מה? ולא להיכנס לבריכות. למה לא? אפשר? כן, אפשר. אפשר. בסדר? אנחנו נרד למטה, נעלה חזרה למעלה, ואז אנחנו הולכים לכיוון המפל. אבל בקיצור, מה שאני מציעה, שאל תעברו אותי, בואו נעשה כולם יחד. בסדר? מה? במפל אסור אפילו להרטיב אצבע. בסדר? פל דוד. פה כולם ירודים לאחר שהיינו במערת הדודים ואנחנו הולכים לכיוון מפל דוד כמו שתשמע לך
זה הבית שלהם, הם מרגישים כזה בבית.